יום השישי, ויחו לו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. שלום לכל המאחרים, בואו גם אתם שם, כל שניים שמגיעים זה 20% מהקהל. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ, אמן. יש לנו זמן. העולם אשר קידשנו מצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו בעבר ורצון לחילנו, זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל הימים, ושבת קודשך בעבר ורצון לחילתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. אנחנו בחודש אלול, מי יודע מה זה חודש אלול? אומרים שאלול זה אני ודודי ודודי לי. אומרים שב-25 כ"ה לחודש הזה נברא העולם. קבל ושמע זעקתנו, יודע תעלומות ענה. ריבונו של עולם, מה בסך הכל ביקשנו ממך? שתשיב אותו הביתה בשלום? קבל רינת, והרי ידוע ריבונו של עולם שכל המבקש על חברו נענה תחילה, ואנחנו מבקשים שתשיב אותו הביתה. שבתנו קבל ושמע זעקתנו, יודע תעלומות. ריבונו של עולם, אני זוכר שבפברואר שכבר היה קריר ועוד לבשתי סוודר ובאתי לפה, אז ככה שרתי עם הרבה חברים שלי, עד סוף הקיץ אדע את התשובה.
ריבונו של עולם, חודש אלול. לא, זה לא שירה בציבור. אבל נשאיר את זה אחר. עוד סתיו, עוד חורף, שנה רביעית, משפחת שליט ללא גלעד. אנחנו משתדלים לעשות את המקסימום. אנחנו כאן. לפני שהגעתם, ראש הממשלה עבר פה. הוא חייב לעבור פה. שיירה שלמה, לצערי הייתי לבד עם האופנוע ועם עוד שני אנשים, דוד דלויה ומישהו מנתניה שהגיע, נכון? אבל הוא יודע שאנחנו כאן, וחבל שאנחנו פשוט לא כמות גדולה לפני שהוא מגיע ואין מה לעשות. בוא נסיים את התפילה הזאת ונתחיל. שבתנו קבל, ושמע זעקתנו, יודע שבת שלום לכולם. אם דבר כזה גדול אתה מסוגל לעשות, לברוא עולם, אז להשיב את גלעד שליט. אנא, אנא בכורה, גדולת ימינך, פתיר צרוע, קבל עינה, עמך השגבנו, תארנו, תארנו נורא. אנא בכוח גדולת ימינך, תתיר צרורה. קבל רינת, עמך השגבנו, תארנו נורא. נגיבור דורשי איכותך, כבבת שומרנו. ברכם תארם, רחמי צדקתך, תמיד גומלן, חסין קדוש, חסין קדוש, ברוב טובך, נהל עדתך, יחיד גאה, לעמך פנה, דורשי קדושתך, שבתנו קבע. שקשורה לנאיביות שבי, שאם כבר ראש הממשלה שלנו נסע לארצות הברית, או גררו אותו לשם, או שהוא חייב לשחק את המשחק, אמרתי, אם הוא יוכל לנצל את זה, וסוף סוף לדבר על יונתן פולארד. אנחנו עם שלא יודע להתנהג עם השבויים שלו, עם הנעדרים שלו. ואם אין משפחה כמו משפחת שליט שהצליחה ככה לאסוף את העם ואת המשאבים ומשרד יחסי ציבור, אז לא היו מדברים על גלעד שליט. ויש כאלה שלא מדברים עליהם, הם נעלמו. מי יודע בכלל כמה נעדרים וחטופים ונעלמים מרון ארד, נכון? רון ארד? מי עוד? שלושת סולטן יעקב? מורי? מג'די חלבי. גיא חבר. זהו? יש עוד. כמובן שיש את יונתן פולארד, שאין מה לדבר. ויש כאלה שהכריזו עליהם כחללים כי אף אחד לא נלחם עליהם. ואני תמיד אומר שזאב רוטשטיק זה הדוגמה של חייל שנעלם. למה אף אחד לא מכיר אותו? אם תרשמו בגוגל תראו שהוא קיים, כי לא היה מי שילחם. המדינה לא ערוכה פשוט לנורמות, לא קיבעה עדיין נורמות איך מתנהגים בזמן חטיפת חייל. ואם היו יודעים איך מתנהגים בזמן חטיפת חייל, אז היו מתנהגים והיינו יודעים שזה ככה זה. חייל שמתגייס, בחור צעיר שמתגייס היה יודע בדיוק איך המדינה מתנהגת, זה היה חלק מהעניין. ולא, אם יש לך אפשרות לנהל מאבק אתה מצליח להביא אותו, ולזכותה של חברה שלי טובה, אהובה, מדהימה, מיקי גולדווסר, שהיא באמת חברה שלי הפכה להיות, נאמר שהיא אישה שיודעת להילחם. וידעה, ידעה בדיוק כמו זאבה. ידעה בדיוק להפעיל אנשים.
נדע לדבר. עדיין יודעת. כן, למען הבן שלה. יושב, אני קודם כל זכיתי זכות בכך שמי נהנה יותר הנותן או המקבל. תמיד אני שואל מי נהנה יותר הנותן. אז ריבונו של עולם.